תודה רבה ליונתן, לקדם לבד ולהזמנה ולאירוע. אני אקריא חלק מהדף, חלק אני אדבר, נזרום עם זה. ואיך שאני מקווה שהערב הזה יהיה, או שעובר... איך שאני אדבר, אני אדבר בהשכלה על ההשתלשלות האירועים של הבינאלי והקונטקסט של הבינאלי בתוכה היא פועלת. אחר כך אני אעשה לכם ממש ספיטו בתערוכה. אחר כך נדבר בחלק השלישי על הביקורות והתגובות שהיו לבינאלי, גם במהלכה וגם כמובן אחריה. ובחלק הרביעי אני מאוד מקווה שנפתח את הערב לדיון, שאלות, הערות, תלונות, שזה בעיקר יבוא ממכם וממני, אבל שזה יותר יהיה דיאלוג מאשר מונולוגים. אז אלו מכם שלא מכירים אותי, כמו שיונתן אמר, אני יוצרת עצמית, גרתי בגולן ארבע שנים האחרונות, אני עובדת עם גופים ומתודות אמנות שונים בעולם. בעיקר הסוג שלי הוא עם אמנים שפועלים בחלל הציבורי בהקשרים חברתיים, ואני עובדת עם מוסדות כמו, עבדתי עם מוסדות כמו הגנה במוזיאים, חלק מוזיאים, גם מרכז אמנות במדריד שנקרא מתדאו, CCA כבר שם. עבדתי גם כשכירה כשנה בגוף שנקרא סקור בהולנד, באמסטרדם, שהוא גוף הולנדי שמפתח פרויקטים במרחב הציבורי, בשיתוף פעולה עם מוסדות ציבוריים כמו בתי אבות, בתי חולים, נמלים ועיריות. במסגרת העבודה שם הכרתי את פולי ארדמצ'י, מי שהייתה מנהלת של הארגון ומי שהייתה עוצרת של הבינאלי האחרונה באיסטנבול, עליה אני אדבר עליה. כשפולי קיבלה את התפקיד לעצור את הבינאלי, היא הזמינה אותי ועוד עוצרת נוספת לעבוד איתה באופן צמוד אל הבינאלי בתור עוצרות מחקר. עכשיו, השם הזה הוא קצת מתעתע, מכיוון שתחום האחריות שלי בבינאלי הלך הרבה מעבר לחלק של המחקר המקדים, ונגע גם לליווי האמנים לקראת הבינאלי, פיתוח ועבודות, הצבא שלו, וכמובן הצבא והקמה של החללים השונים. בנוסף, עצרתי יחד עם גלעד רייך ועם פוליה את תוכנית הסרטים של הבינאלי, שהייתה כאחד מהאירועים המקדימים לבינאלי. קצת פרטים יבשים על הבינאלי. הבינאלי איסטנבול היא אירוע אמנות עכשווית הגדול ביותר בטורקיה. הבינאלי השנה הייתה 13 במספר, היא התקיימה במהלך חודשים ספטמבר-אוקטובר, ועצרה אותה כאמור פוליה. זאת פולי, זאת עצמו. סקירה, אתה בטח הרבה פעמים. השתתפו בה 88 אמנים מכל העולם, ביניהם האמן הפלסטיני שגר בישראל, חנה פרח פרברים. התערוכה התקיימה בחמישה חללים שונים, כאשר אנתרופו. החלל שאתם רואים בתמונה הוא החלל המרכזי והגדול ביותר. הבינאלי נקרא באנגלית "Mom, am I barbarian?" אמא, האם אני ברברי? וזהו ציטוט הלקוח משיר של המשוררת הטורקיה, לאלה מודוס. השנה, בפעם הראשונה בתולדות הבינאלי, הכניסה אליה הייתה חינם, וביקרו אותה יותר מ-300,000 אנשים. הבינאלי כולה ממומנת מכסף פרטי, מקרן שנקראת איקה סבה, שהיא כבר תמונה של פולי, אז גם תמונה של ביגה, שהיא המנהלת של הבינאלי, שהיא בתפקיד של איקה סבה, איסטנבול פאונדיישן פור ארט אנד קלצ'ר, שזו אותה קרן שממנת גם את פסטיבל הקולנוע הבינלאומי באיסטנבול, את פסטיבל הג'אז, וגם אחראית על הפבליון הטורקי בבינאלי של ונציה. אז לפני שאני אספר קצת על המסגרת הקונספטואלית של התערוכה, והאופן שבו היא קשורה לתהליכים חברתיים ופוליטיים בטורקיה בכלל ובאיסטנבול בפרט, אני רוצה להקרין קטע מתוך העבודה שהושגה בבינאלי. זה קטע מתוך העבודה של חליל אליטנדר, האמן היהודי שגר באיסטנבול. אחד מהאמנים המוכרים שפועלים בזירה, בשדה האמנות האלטרונית. והעבודה שתראו צולמה בשכונת סולוקולה באיסטנבול. שכונה שרוב התושבים שלה הם מבני הרומא, שנמצא ועדיין אחד מהסמלים המובהקים לתהליך המאוד גדול ואינטנסיבי ואלים שאיסטנבול עוברת, תהליך הג'נטיפיקציה, התחדשות עירונית. שקורית בשנים האחרונות. רוב התושבים המקוריים של השכונה פונו, ובמחשב השכונה הולכת, כבר נבנים בבניינים חדשים, שהם כמובן מבנים הרבה יותר יקרים, שהתושבים שגרו שם במאות שנים לא יכולים להרשות לעצמם לחיות שם.
הזמרים שתראו שמשתתפים בפלים הם גם מוזיקאים מקצועיים מהשכונה כולה, ובעצם העבודה הזאת היא שיתוף פעולה בינו לבין המוזיקאים. Kapımıza dayandılar, mahallemizi yıkmaya geldiler. Bugün Silifli, yarın Balat, Ok Meydanı, Tarlabaşı, Gezi Parkı. Kaçaktan aldı, fakirden alıp zengine verir oldular. Gecekondu yıkıp rezidans yaptılar. Sanat ve müzik silahınız ola. Tahribatı isyan, durdurun bu yıkımı, hadi ula! שהמן משתמש בהם כמו אלימות נגד שוטרים, או פעולות נגד ראש עיריית איסטנבול. העבודה הזאת היא מכילה בתוכה גם אלמנטים של קליפ גנגסטר ראפי עם תכנים ביקורתיים ורדיקליים ותהליכים שקורים באיסטנבול היום. ובחרתי להתחיל עם העבודה הזאת מאחר והיא מכילה בתוכה גם את הנושאים המרכזיים שהבינאלה בחרה לעסוק בהם. כאשר השאלה המרכזית שפוליה ביקשה להעלות דרך הבינאלה היא כיצד ניתן לחשוב היום, בעידן שבו תהליכים כלכליים מעצבים את מרקם החיים, על המרחב הציבורי כמרחב פוליטי. מה האפשרויות של ציבורים שונים המרכיבים את העיר לפעול במרחב הציבורי ותחת אילו תנאים? כיצד התהליכים הללו מגדירים מחדש מושגים כמו אזרחות וברבריות? ומשתמשים בשיח סביב המושגים הללו כדי להצדיק את הפעולות שלהם. המילה ברבריות בהקשר הזה הולכת בשימוש בחברה היוונית העתיקה, שבה שמי שלא דיבר יוונית נקרא ברברי, הוא גם לא נחשב אזרח, נחשב האאוטסיידר. זה בעצם
נשיא שבו פוליה בוחרת להתעסק בו, זה השאלות התיאורטיות או מקור הרעיונות המרחב הקונספטואלי. המרחב הפרקטי או הפרקסיס שבו הבינאלי מבקש להתעסק בו, פוליה, היא דרך הפריזמה של העיר איסטנבול. וכמו שאמרתי, שעוברת תהליכים דרסטיים, ובמקרים רבים אקטים מאוד אלימים ואכזריים של התחדשות אורבנית. אני רק אדבר, רק אגיד לכם קצת, כל האזורים האפורים זה אזורים שבו קורים ומתרחשים תהליכים אורבניים, וגם אספר לכם שאחד מהרעיונות הגרנדיוזיים המטורפים הוא לבנות תעלה נוספת שתחצה את כל החלק הזה ותוצר תעלה נוספת שתתחרה בבוספורוס, לדוגמה. וכן הלאה וכן הלאה, כמו קניונים מטורפים, מנהרות תת-קרקעיות וכאלה. אלמנט מעניין אחר שעולה מהעבודה הוא הקשר שבין הפעולה האמנותית והשיח האמנותי לבין תהליכים חברתיים שמתקיימים במקביל. חליל יצר את העבודה שלו לפחות 5 חודשים לפני שהתחילו ההפגנות נגד השינויים שהאומים מתרחש בגזי פארק, ואילו פוליה פרסמה את הצהרת הכוונות שלה עם הרעיונות שציינתי פה לגבי הביאנלה 8 חודשים לפני תחילת ההפגנות. כך שבמידה רבה השדה האמנותי הקדים את הפעולה האזרחית האנקטיביסטית, וייתכן שגם תרם. אבל הסיפור של הביאנלה הזה עובר יותר מורכב, מכיוון שהרעיון המקורי של פוליה היה לפעול ולהפעיל את המרחב הציבורי בחלק מהאזורים שסובלים מתהליך הדנטיפיקציה. גזי פארק, אני לא סופרת, היה אחד מהם. מספר אמנים הוזמנו ליצור פרויקטים ארוכי טווח במרחבים ציבוריים, וכבר התקיימו סיורים משותפים בעיר, שגם בחלקם אני השתתפתי. למרות המחויבות הפוליטית של הביאנלה והרצון של פוליה לדבר על הסיטואציה באיסטנבול, אחרי הכל כן מדובר בביאנלה. כלומר, במוסד שמכיל בתוכו יחסי כחול שנים, מוסד אמנות שקורה כל שנתיים, שבדרך כלל מגיעים עוצרים מבחוץ, עוצרים בינלאומיים שבדרך כלל אין להם קשר למה שקורה מבחינת הצנה המקומית האמנותית או בצנה המקומית האזרחית. ובהיסטורים האחרונים אנחנו חווים את מה שנקרא the bienization of the art world. אז ברור שגם הביאנלה זה גם המרחב שאנחנו פועלות בו. והביאנלה לרוב נחשבת גם הרבה פעמים כאיזה כלי, כאטרקציה תיירותית כבר. וגם הביאנלה באיסטנבול נתפסת בעיני רבים כמשתפת פעולה עם גרעיני הכוח, בין אם זה פוליטיקאים, יזמים ותאגידים. כאמור, הביאנלה היא גוף פרטי, ומי שעומד מאחורי הקרן המממנת שלה היא אחת מהמשפחות העשירות ביותר בטורקיה. בנוסף, פרויקטים ספציפיים בביאנלה נתמכים על ידי משפחות או חברות שונות. החל משנת 2006, הביאנלה נתמכת בין השאר על ידי משפחת קוטש, שלמעשה התאגיד הגדול ביותר בטורקיה. מה שאנחנו רואים פה, זה אחת מהעבודות שגם הוצגו בביאנלה, של אמן שפועל תחת השם Network of Disposition. ומה שהוא עושה בעיקר, הוא חוקר וממפה קבוצות אינטרסים שונות, תאגידים, שכולם מתחברים אחד לשני במידה כזאת או אחרת, ועל יחסי הכוחות השונים שבעצם הם אלה שמחזיקים את הכלכלה בטורקיה, והם אלה שאלה הם אלה בעלי הכוח. הגרף הזה, זה גרף שדיבר על ההתחדשות העירונית, ובעצם אין חברות, יש את טוקי, אבל יש את טוקי, שזו החברה שגם בקליפ של חליל אנחנו רואים את זה, שהם אומרים, אני משתין על טוקי וכל זה. ומעבר לזה גם יש את החברות תקשורת, וכמובן הבנקים, ואיך שבעצם הכל קשור לכל ומתחבר. לפי הערכות של הפייננשל טיימס, קוטש מחזיקה ב-10% מהכלכלה הטורקית, והיא קשורה הן את תעשיית הנשק הטורקית והן את תאגיד הבנייה הטורקי, שהוא זה שאחראי לרוב פרויקטים של התחדשות אורבנית, לא רק באיסטנבול, אלא בטורקיה בכלל. לזה צריך להוסיף את הקשרים האינטרסנטיים בין אספנים, אמנים ומוסדות אמנות שמאפיינים את שוק האמנות בכלל, ומזה אפשר להבין למה עבור הפעילים שנאבקים נגד מוקדי הכוח והשחיתות בטורקיה, הביאנלה נמצאת בצד שדווקא דורם את תהליכי הג'נטיפיקציה. מכאן, שהעיסוק של הביאנלה בנושאים הללו נתפס במקרה הטוב כצביעות ובמקרה הרע כניסיון של בעלי המון להלבין את הפעולות שלהם על ידי תמיכה באמנות. ההתנגדות לביאנלה אבל לא התחילה דווקא עם הגרסה הזאת, זה כבר כמה שנים שיש התנגדות לביאנלה ולארגון, שאלות של איזה משפחות קשורות אליהם, שאלות מאיפה הכסף בא. הפעם היא הגיעה לשיא בסדרה של פעולות שבהן אמנים ופעילים ניסו להפריע לתוכנית הציבורית של הביאנלה. החל מחודש ינואר 2013
התקיימה תוכנית ציבורית שיצרה אנדריה פיליפס יחד עם פוליה, כשבכל חודש לתוכנית הזו היה מיקוד אחר. לדוגמה, גלעד, פוליה ואני יצרנו ביחד תוכנית סרטים רחבה שהתקיימה בחודש אפריל. זה הפוסטר שאתם רואים מאחורינו, עכשיו אני מבינה שאני יכולה לדבר. לתוכנית קראו Am I Not a Citizen? Barbarism, Civic Awakening in the City. שמה שעשינו זה הפגשנו בין סרטים מז'אנרים שונים, בין איזה סרטי אוונגרד, סרטים קנונים, כמו לדוגמה סרט של לואי בנואל, סרטים דוקומנטריים, סרטי אומנות שיצאו בתקופה האחרונה, וכל אלה כאשר השאלות של Civic Awakening, של התעוררות אזרחית בעיר, הם היו במוקד ההתרחשות. אנחנו אישית לא הרגשנו את המחאה, אבל לדוגמה חודש לפני זה, באירוע של תוכנית הציבורית, במהלך פרפורמנס של האמנים הבלגים רוני הירמנס וקטלין ורמיר, פעילים התפרצו לבמה שבו נערך האירוע, הניפו שלטים, קראו קריאות גנאי נגד פוליה ובעצם פוצצו את האירוע. מהר מאוד הסיפור הזה התפתח לקרב בין מספר אקטיביסטים לבין פוליה ולמקום הוזעקה משטרה. בהמשך, אקט נוסף של התנגדות הוא מכתב עליו חתמו עשרות אמנים טורקים ובינלאומיים, מוחים נגד שיתוף הפעולה בין המינהל לבין בעלי ההון. מה שאתם רואים זה מתוך ארטליקס, זה עדיין אונליין, אז אם אתם רוצים להציץ ולקרוא את המכתב כולו, אתם מאוד מוזמנים. בו הם מצהירים שלא היו מוכנים לשתף פעולה עם המינהל, מביעים לסיבותם באופן הפעולה של המינהל, ואופן הפעולה שהוזמנה המשטרה להוציא את המתנגדים לאירוע. אבל כמו שאנחנו יודעים, כל זה מתגמד לעומת מה שהתחיל ב-31 במאי, כאשר ההפגנה שנועדה למחות נגד הכוונה להסיר את העצים מגזי פארק ולהתחיל את הבנייה שם, נתקלה באלימות קשה ובגז מדמיע מצד המשטרה. התגובה הזאת היא ציטגת ההפגנות בכל רחבי טורקיה, שנמשך מספר שבועות, אבל בעצם נמשך עד היום, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל רק עכשיו בימים האחרונים יש עוד פעם המון מחאות והפגנות, גם נגד אזור מסוים שזה קלקול, שזה אחד מהחללים שאחר כך אני אראה לכם, זה האזור שמה, שגם עובר התחדשות עירונית, אבל גם יש עכשיו גז שחיתויות מטורפות בטורקיה, אז עכשיו טורקיה, אזור מייזה, on fire. ועד היום, ההתעוררות האזרחות הזאת היא לוותה את חייהם של שישה בני אדם. פוליה עצמה, כתושבת איסטנבול וכאזרחית טורקיה, הייתה מעורבת בהפגנות, הייתה יום-יום כשגזי פארק היה אוקיופאי על ידי האזרחים, השתתפה במספר עצומות של אנשי רוח שפנו לשלטונות בבקשה להפחית את רמת האלימות מול המפגינים. לכל מי שהיה באיסטנבול במהלך חודש יוני, היה ברור שקורה כאן משהו חסר תקדים בהיקף ובעוצמות שלו. אנשים פשוט הפסיקו את החיים הרגילים שלהם והקדישו את עצמם למחאות ולהפגנת הנוכחות בכיכר טקסים וגזי פארק וערים שונות בטורקיה. מבחינת הבינאלי, זה היה ברור שאי אפשר להמשיך עם התוכנית המקורית וצריך לחשוב מחדש על איך לפעול. אני הגעתי ביולי, שהרוחות מעט נרגעו, אבל כמו שאתם רואים עדיין כן נתקלנו בגז מדמיע וכן ההפגנות עוד היו, זאת אומרת שהרחובות כן עוד סערו. ובמהלכו היינו צריכים להגיב מחדש להחלטות החדשות שפוליה הציבה. ההחלטה הראשונה הייתה לבטל את התוכנית הציבורית של הביאנלה, ואכן הופסקה. והשנייה והמשמעותית אף יותר, היה ביטול כל העבודות והפרויקטים שהיו מתוכננים במרחב הציבורי. אתם יכולים רק לדמיין מה זה אומר לקחת החלטה כזאת בתחילת חודש יוני, שהביאנלה עצמה אמורה להיפתח בספטמבר. יש לזה השלכות משמעותיות על התערוכה כולה. להחלטה הצרותית של פוליה יש שני נימוקים מרכזיים. אחת היא החלטה שבתקופה סוערת כזאת של התעוררות אזרחית, האקט של אי נוכחות של פעולות אומנותיות במרחב הציבורי הוא דווקא משמעותי יותר, כלומר לתת את המרחב שנוצר להתקיים ולא להכפיף על משהו אחר. בנוסף, לא לבצע את הפרויקטים התוכנים במרחב הציבורי היא גם החלטה לא לפעול בתנאים של אלימות ממסדית. במצב העניינים הקיים, ההחלטה הייתה לא להתחיל לבקש אישורים ולהגיע להסכמות עם אותם גורמים כמו המשטרה והעירייה שפועלים באופן אלים כל כך נגד תושבי העיר.
כך שבעצם הביאנלי שינתה את פניה שלושה חודשים לפני התקופה, והרבה פרויקטים, כולל פרויקטים שאני ליוויתי במשך חודשים, בוטלו. אז זהו, זה בעצם הקונטקסט שבתוכו אנחנו פועלות, זה שבתוכו הביאנלי הזאת מתפתחת, ומה שאני אעשה לכם עכשיו זה כן לתת לכם סוג של ספיטו, כן לתת קצת מהטייסט של האווירה מה שהיה ולא רק מה שלא היה, ונתחיל ולהסתכל על ה... אפשר לשאול בשלב הזה שאלות? כן, למה לא? לא, השאלה היא מה המשמעות כלפי הקהל, כלפי החוץ של אקט כזה, של ביטוי? אנשים לא ידעו את מה שאתם ידעו. נכון. אנשים לא ידעו מה היה מתוכנן, הם שמרו רק על הביטול. אז השאלה היא, זו הצהרה מאוד יפה, השאלה היא איך באמת היא מגיעה לידי ביטוי לקהל הרחב. נכון. זאת בערך השאלות המרכזיות שאני לא חושבת שיש עליהן תשובה אחת, אבל אני אנסה להסביר את זה דרך דרך לראות מה כן היה. אבל מה שחשוב להגיד כמה דברים. דבר ראשון שהיה אנשים שכן התעניינו בביאנלי, בין אם זה הציבור המקומי בטורקיה ובין אם זה הקהל האמנות הבינלאומי, כל הכוונות לגבי מה שהביאנלי רוצה להתעסק בהם היו לדבר בכל השנה. השאלה באמת שביוני התחילו המהומות והתחילו המחאות, השאלה הייתה, אוקיי, איפה עכשיו, איך הביאנלי הולכת להציב את עצמה? אבל התשובה הייתה שאנשים באו לראות את הביאנלי, אז גם הם ראו את התערוכה כמו שהיא, ומעבר לזה במדריך, היה כתוב מה בוטל? לא היה כתוב מה בוטל, אבל כן היה כתוב בהצהרה הראשונה שפותחת את המדריך, זה שפוליה מספרת על מה קרה, כאילו איך שהתחיל במאי, ולהחלטה, כל מה שאמרתי פה, על ההחלטה בעצם to withdraw from the public space, והרבה, העניין הזה של the withdrawal, זה גם חוזר הרבה בתגובות ובביקורות, כאילו אם withdrawal, איזה סוג של withdrawal, ואם ה-withdrawal הזה באמת היה אפקטיבי או נכון? עכשיו יש פה כמה אנשים שהיו בביאנלי, אז יהיה מאוד כיף לשמוע מה הם חשבו ומה הם... אז אני אגיד מה שכן היה, ואחר כך בואו נראה איך אנחנו מתגלגלים שם. אז היו חמישה חללים, שמתוכם שניים הם חללים שהיו להם שימושים אחרים. מספר שתיים זה הבית ספר יווני. בעבר שלו מספר אחד זה האנתרופו, מה שכבר ראיתם, ושלושת החללים האחרים זה מרכזי אמנות שונים, שהם גם התווספו אחרי השינויים, זאת אומרת שזה גם קרה, היו אמורים להיות דברים אחרים במקומות שונים, ואחר כך, שזה דווקא חלק מעניין, שהיה כאן משהו סוג של סולידריות מבחינת השדה האמנות המקומי, שבו הם נתנו לביאנלי להתארח. כאמור, התערוכה כן הציגה, היו הרבה עבודות, אבל שכן, תכננו להציג והם המשיכו להציג, זאת אומרת שהבשר והאלמנטים המרכזיים כן התחילו והמשיכו להיות מה שהביאנלי הפכה להיות. והציגה כאמור עבודות שמתעסקות בשאלות, פעולה וייצוגים במרחב הציבורי, הבאה של שפות שונות ולא רשמיות, unorthodox languages, ציבורים שונים, ייצוגים שבדרך כלל לא נשמעים ולא נראים במה שאנחנו קוראים במרחב הציבורי. כאשר ההיבט הפואטי והאישי היה אלמנט שאפיין הרבה מעבודות. אז זה הפלור פלן של האנתרופו. מבחינה הצורתית, הסתכלנו על החלל הגדול הזה, והוא חולק בעצם לשלוש כיכרות מרכזיות. זה הכיכר האמצעית, הכיכר הימני והכיכר השמאלית, החלקים שמסביב, קראנו להם הפרומנד, הרחובות, כאשר ברור שהקהל שנכנס, הוא מסתכל על הכל כמכלול אחד, אבל עדיין, גם מבחינה תמטית ורצותית, כל אחד היה לו קצת אוריינטציה שונה. לדוגמה, בכיכר האמצעית, הדגש היה יותר על עבודות שמתעסקות בעירן של התחדשות עירונית ואורבניזם, גם עבודות קנוניות יותר והיסטוריות. בכיכר הימנית, השאלות האלה באו לידי ביטוי גם בשאלות שקורות באיסטנבול עצמה, זאת אומרת שהפוקוס היה יותר באיסטנבול. העבודה של חליל, שראיתם חלק ממנה, הוצבה פה. ו...
הכיכר הזאת היא כיכר שבה ההתעסקות הייתה בשאלה של אומנות בחלל הציבורי, בעצם מה התפקיד של אומנות, שזה כמובן אחת מהשאלות המרכזיות בהקשרים האלה. זאת הכיכר האמצעית, שאחת מהעבודות שהוצגו שם היא סדרת עבודות של האמן גורדון מטה קלארק, שכמובן מינה מתבקש להציג עבודות שלו, של אמן שכבר בשנות ה-70 מתעסק בעולם של, של ארכיטקטורה, של התערבות במרחב האורבני וההשלכות של שינויים, שינויים כלכליים חברתיים בעיר. והיו כמה וכמה, היו כמה עבודות היסטוריות יותר, כדי ליצור איזשהו מכלול שמדבר לא רק, מצד אחד זה, הפריזמה הייתה דרך איסטנבול, אבל הרעיון מאוד היה איך להרחיב את, את האופק הזה, איך להסתכל על זה מזוויות שונות ולהביא שפות שונות, בין אם זה רענות מעבר או רענות ממקומות שונים. עבודה נוספת שהייתה גם אחד מההיילייטס, הייתי אומרת, או לפחות אחד מההיילייטס שלי, היא של אמנית איטו סטרן, שהיא עשתה עבודה במיוחד לבינאלה, ויותר מזה, היא שינתה את העבודה שלו במיוחד לקונטקסט הספציפי שנוצר בחודשים האחרונים. זה בעצם סוג של lecture performance, אז היא גם בימי הפתיחה של הבינאלה היא עשתה את הפרפורמנס עצמו, ובתערוכה עצמה, באנתרופו, יש עבודת וידאו של ההרצאה עצמה. ובדרכה ייחודית, שהיא כבר ממש פיתחה לעצמה שפה מאוד אישית שבו היא משלבת בין רעיונות פילוסופיים, רעיונות פוליטיים, אימג'ים שונים, בין איזה של פופ קולצ'ר, בין איזה מההיסטוריה של האמנות. ובהקשר הזה, בעבודה קוראו Is the Museum a Battlefield, היא ניסתה לדבר על הקשר, הקשר העתיק כבר, שבין הון, אמנות ונשק. ובאמת אחד המטרה שלה היה זה לדבר על קוטש פמילי, אז היא ממש מדברת על המשפחה הזאת שהזכרתי, שהיא בעצם הספונסר הראשי של הבינאלה, ועל הקשר שלה לזה שהיא גם מייצרת נשק, ובעצם על הקשר שבעצם תמיד למוזיאונים היה בהקשר כזה קשרים ואינטרסים עם רעיונות של הון ונשק. זה ההר שבעבודות של אמנות בחלל הציבורי היו בהם, ואחת מהעבודות, אני אראה לכם גם קטע ממנה, זה העבודה של האמן סנטיאגו סיירה, שגם מתבקש כשמדברים על עבודות אמנות, על אמנים בחלל הציבורי. סנטיאגו סיירה, יחד בהקשר הזה, עשה את העבודה הזאת עם חורחה גיליאנדו, אני מקווה שתתן את השם שלו נכון, שהעבודה הזאת הם עשו במדריד, זה בעצם שיירת מכוניות, שמה שאנחנו רואים זה את הפורטרטים של כל המנהיגים של ספרד מאז, מאז השלטון של פרנקו, מאז אחרי השלטון של פרנקו, והפורטרטים האלה הם הפוכים. וזו עבודה, אני אראה לכם קטע ממנה, ובאמת אני צריך לדבר עליה יותר, ממש עשו את זה ברחובות הכי ראשיים של מדריד. בחלל הנוסף הגדול השני, שזה היה הגריק סקול, בית הספר היווני, שבו הוא עדיין ממשיך את אותו קו, זאת אומרת, כמובן שמי שהיה בבינאלה לא ראה הבדל משמעותי בין האנתרופו לגריק סקול לארטר, אבל באיזשהו מידה אני כאן חושבת שהיה
קצת יותר רגישים בכל חלל. בחלל של בית הספר הלבני היו הרבה עבודות שהן יותר פרטיסיפטוריים, שהרבה גם ביקשו מהקהל להשתתף וגם הייתה יותר מין יותר פרפורמטיביות באסנס שלה. זה חלל בחללים. בקומה למעלה זה חשוב להגיד שהיה קומה שלמה שהוקדשה לפעילויות שקורות באיסטנבול, קבוצות ואמנים שפועלים בעיר, שאחד מהאמנים שציינתי, שהאמן שעושה את הריפוי הגרפי, גם הוא לקח חלק, אז בעצם כל הקומה שלמה למעלה, זו קומה שהתעסקה באיסטנבול ובמצב, המצב החברתי העכשווי שקורה שם, והיו שם גם פעילויות שונות והרצאות במהלך הביניים. עבודה נוספת, שזו העבודה האחרונה שאני אדבר עליה, זה עבודה של האמנים אלמן ודרקסט, ומה שמעניין שאלמן ודרקסט היו אמורים לעשות פרויקט מאוד גדול במרחב הציבורי. וזה אחד מהדוגמאות שבו כשפוליה החליטה את ההחלטה של אורית בור, היא הציעה לה, חלק מהאמנים, היא הציעה להם להגיב מה זה אומר לסגת, ואם אתם רוצים להציע עבודה חדשה. ומה שאלמן ודרקסט, אני ממש זוכרת את השיחה הזאת שהם סיפרו לי התקשרה אליהם, וזה אכן לקח להם את הזמן להבין מאיזה מקום הם רוצים לפעול ומה זה אומר דרך פעולה החדשה. ומה שהם עשו, הם בעצם עשו גרסה נוספת לפעולה שהם עשו בפריז, והפעם בהקשר של איסטנבול, שבה בחדר אחד שהוצא במיוחד, הבחורים צעירים שהוזמנו ורואיינו בשביל זה, הוזמנו לבוא ולכתוב את היומנים שלהם, לכתוב את היומנים האישיים שלהם, במשך התקופה של הבינאלה. היומנים האלה היו פתוחים לקהל, זאת אומרת שהקהל עצמו היה יכול לקרוא את היומנים האישיים. וחלק מהאמנים שפעלו שם, חלק מהאמנים שכתבו הם אמנים, אנשים שהיו מאוד פעילים בקבוצת ההתנגדות בגזי פארק ובקבוצות שונות של קבוצות קוויריות וקבוצות להט"בים. ובהקשר הזה, השאלה שהם ניסו להגיד זה בעצם, אוקיי, כל הפעילות הקולקטיבית שקורית בחוץ, מה זה כמובן המקום של הסובייקטיבית, והאם סובייקטיביות חדשה נוצרת, איך אנחנו נותנים לה מקום. וזה גם איזושהי שאלה שהבינאלה ביקשה לענות. מהבחינה הזאת, כאילו היה לי חשוב לתת קצת ממש מהמנעד הרחב שבו הבינאלה ביקשה להתעסק בו, שמצד אחד היה עבודות מונומנטליות וגם מעוררות פרובוקציה, עבודות שמתעסקות באיסטנבול בזמן אמת, או עבודות, אבל גם היו הרבה עבודות ממקומות שונים, מזוויות שונות, ובאמת מהרעיון להביא ייצוגים ושפות שונות ככל, ייצוגים שונים ושפות שונות ככל האפשר. ואז באמת השאלה שכבר נשאלה פה, אז איך אנשים הגיבו ומה היו התגובות? וקודם כל היו רבות, בינאלה קיבלה המון תשומת לב, הן בתקשורת המקומית והן בביקורת הבינלאומית. ובאמת אחת מהשאלות המרכזיות ואחת מהטענות העיקריות שחזרו זה מה זה בעצם נקרא הנסיגה הזאת, והאם הנסיגה הזאת באה לידי ביטוי והאם היא אפקטיבית. ומה שמעניין מישהו שכתב סאם ת'ורן, הוא כתב את זה בפריז מגזין, שבעיניו הנכונות שכל צופה להאמין בהצהרות של פוליה בדבר הנסיגה או באמיתות הכוונות שלה, הכתיבו את דעתו על הביינאלה. הרבה מאוד אנשים לא האמינו לפוליה בדבר הנסיגה במרחב הציבורי, וראו את הצעד שלה כצעד פחדני שנמנע מהבעת עמדה ישירה, ובהתעמתות על בעלי ההון ועם הרשויות. כתוצאה מכך הם גם ביקרו ללמוד את הביינאלה, טענו שזו תערוכה לא טובה, חסרת עמדה פוליטית וטומנת את ראשה בחול, בזמן שבחוץ תושבים ואזרחים נאבקים על החירות שלהם. היו גם אלה שרצו שהביינאלה תתבטל לחלוטין כאות מחאה, או שתתמוך במפגינים דרך פעולות אקטיביסטיות במרחב הציבורי. כאנשים שהביעו עמדה חיובית, כלפי החלטה של פוליה, ולכן גם כלפי הביינאלה, טענו שבמצב העניינים הנוכחי אין טעם לנסות ולהפעיל את המרחב הציבורי, מכיוון שהוא בכל מקרה מתקיים כזירה פוליטית במובן הכי ישיר של המונח. בנוסף, גם אנשים העלו היפותזות, מה היה קורה אם כן היה מתקיים אירוע פרפורמטיבי במרחב הציבורי והמשטרה היה מגינה על האמן בפני המפגינים, לדוגמה. אז אני חושב להגיד שאין לי דעה מוחלטת נחרטת. מה פעולה הייתה צריכה לעשות או מה הייתה הדרך הנכונה לנהוג, וזה גם אחד
אז זה אחד גם מנגידת עמדה שלי, אני נגידת עמדה מאוד אמביוולנטית. אני כן חושבת, וזה באמת באופן מאוד כנה, לא דיפלומטי ולא ציני, שאני חושבת שהיה משהו מאוד אמיץ, כמו שפולה ניסתה לעשות, ומאוד כנה גם בניסיון להגיב בזמן אמת, זה משהו שאין ספק שהוא גדול ממני. אני כן גם חושבת שיש פספוס מסוים בהמחשה של ההחלטות שנעשו ביולי, ובנוסף לכך, גם אם פולה לא ניסחה את זה ישירות, היא הודתה ביכולת המוגבלת של מוסד גדול ומגושם כמו ביאנלה, לחרוג מהגבולות של עולם האמנות ולתפקד כסוכן של שינוי פוליטי. יותר מדי אינטרסים כלכליים, ארגונים ופוליטיים משולבים ביחד מהאירועים הסוג הזה, כך שיש בדרישה שפולה תבטל את הביאנלה, או שהביאנלה תהפוך להיות חוד החנית של המחאה האזרחית, משהו לא מצוין. זה גם מעלה את השאלה, האם זה התפקיד של ביאנלה או של אמנות בכלל. כלומר, איפה עובר הקו בין אמנות לאקטיביזם. מבחינה זאת, היא מעניין להשוות את הביאנלה באיסטנבול לביאנלה האחרונה בברלין, שבה ניסו היוצרים למסד פעילות פוליטית אקטיביסטית בתוך מוסד האמנות, ובעצם להפוך אקטיביזם ואמנות לאחד. מבחינות רבות, לדעתי, ולא רק לדעתי, אין ספיק שהניסיון שלהם נכשל. מה שקרה, שהפעולה שלהם בעצם יקרה את האקטיביזם מהכוח שלהם, ובעצם הם מיסדו את האקטיביזם, they domesticized את הכוח שקרה לדעת בזמן האוקיפאי, שהאוקיפאי היה מאוד מאוד חזק. כך שפוליה, בעצם ההפרדה שבין מרחב האקטיביזם ומרחב האמנות, היה מאוד ברור שגם הפרויקטים האקטיביסטיים מוצגים את הרוחה הם ייצוג של פעולה שפרשה במקום ובזמן אחר, ולא הפעולה עצמה. העמדה הזאת של פולה לצערי לא הסברה כראוי, וזה לדעתי חלק מהסיבה לביקורת הרבה שהוא שמע נגדה. אבל למעשה זו העמדה שגם קלר בישופ, אולי החוקרת הכי מעניינת בעולם היום, על הקשר, מדברת על הקשר שבין פעולה חברתית לפעולה אמנותית. היא טוענת שהאקטיביזם והאמנות הם תחומים נפרדים, ושהניסיון לשלב ביניהם רוב הפעמים פוגע הן ברמה האמנותית והן באפקטיביות של הפעולה האקטיביסטית. באנקדוטה אחרת מעניין לראות מה קורה בימים אלו במרכז לאמנות מודרנית בוורשה, כאשר קבוצה של אמנים מבינים בפולין, ביניהם ארתור ז'מייבסקי ופאבל אלטהיימר, החליטו לצאת כנגד מנהל המרכז באופן פומבי, ולמעשה יצרו מערכת ניהול אלטרנטיבית למרכז, שמבוססת על דמוקרטיה ושקיפות מלאה. כמובן שמה שקורה בפולין הוא בקנה מידה הרבה יותר קטן ממה שקורה באיסטנבול, מה שקורה בברלין, אבל עדיין אפשר לראות איך האמנים הללו למעשה ויתרו על ביטוי אמנותי כדי להביע את המחאה שלהם, והם פועלים ברמה של פעילות פוליטית לחלוטין. מצד שני, ההחלטה של פוליה היא גם בעצם, ההודעה בכך שהביאנלה כפופה לכוחות שלא רק שאין להם קשר לאמנות, אלא הם מממנים ויוזמים את אותה מציאות שהאמנות מנסה לתת ממנו. כך שאפשר להבין את הטענות של ההתקפלות ופחדנות מכלל הביאנלה. היא בעצם מכירה בכך שיכולת ההשפעה של האמנות היא מוגבלת ביותר. השאלות שואלות היא האם יש בכלל טעם לפעול וכיצד, ואיך אנחנו עדיין יכולים לאתגר את שדה האמנות. שאלות מאתגרות ויכולות להיות גם מדכאות עבור כל מי שעושה באמנות חברתית ומאמין ביכולת של אמנות ליצור שינוי כלשהו במציאות. כך שכפי שאתם מבינים, העמדה שלי היא מאוד אמביוולנטית. יצאתי מהעבודה על הביאנלה עם הרבה שאלות פתוחות. אני כן חושבת שזה מקרה מבחן מעולה לשאול מה קורה לאמנות חברתית פוליטית כשהיא פוגשת מציאות משברית כמו זו שהתקיימה באיסטנבול. מה התפקיד של אמנים, של אמנים במקרה כזה? מה התפקיד של ביאנלה כמוסד לאמנות שנתמך על ידי גופים שונים במצב כזה? מהו מרחב הפעולה האפשרי, ואיך אפשר לייצר תגובה שלא שואפת להפוך אמנות לאקטיביזם, אבל באותו זמן לא מוותרת על הזכות וההכרח לפעול בעולם? זה דיון שיכול להיות מאוד פורה דווקא בגלל שברור שאין תשובה נכונה ולא נכונה. לנו כאנשי אמנות יש המון הסתכלות לבחור ביניהם. תודה. כמו שראיתם חליל, שהוא אחד מהאמנים הכי מאוד מאוד פועלים בצנה הטורקית האומנותית, כן בחר, למרות כל הקונפליקט ולמרות כל ההשלכות של זה, עדיין האמנים כן בחרו לקחת חלק מתוך הביאנלה. היו כן אמנים, כמו לדוגמה שמענו מאוד מפורסם, שקראו לו ארמט אוגלו, שאולי שמעתם עליו, והוא היה אחד מהמתנגדים של הביאנלה מלכתחילה, אבל הוא גם מעולם לא הוזמן.
אז לא היה אמן ששינה את דעתו, וההפך, דווקא הקבוצות שהראיתי לכם בגג שפעלו בבית ספר, זה קבוצות שיכול להיות שהם לא, שהיה להם את האפשרות להגיד לא, והם כן בחרו לנצל את הפלטפורמה הזאת, כי אולי זה גם חלק מהאסטרטגיה, איך הרי אנחנו מנכסים ומנצלים את דווקא את המרחב בעייתי ככל שהוא יהיה, כן, נוגע במקומות בעייתיים ככל שיהיה, איך אפשר לנכס אותו מחדש ולנצל את העובדה שעדיין זה מאוד, זה מאוד פתוח, מאוד רחב לציבור, זה מאוד גדול. אז לא יודע. אבל לא היו אומנים שהחליטו לבטל את ההשתתפות שלהם אחרי שהפעילות שלהם במרחב הציבורי ואחרי שהפרויקט שלהם נמצא? הם פשוט החליטו שהם לא רוצים, כן, שהם לא רוצים להציג בפנים, אבל זה לא היה באקט של לכו, זה לא עבד, כן, זה פשוט כמעט שבפרקטיקה שלהם, בפעולה שלהם, להכניס אותה לתוך המרחב האמנותי הממסדי נקרא לזה, היה מאבד לגמרי מהערך של העבודה. את חושבת שאם האוצרות הייתה בידיים נגיד של קבוצה, קולקטיב, כמו נדמה לי הביאנלה הקודמת, נכון? כן, הייתה ארבע שנים. ארבע שנים. ההחלטות היו שונות. יש לי תחושה שכשאת דיברת עליה, לא בביקורת או לא זה, אבל כישות אחת שהחליטה החלטות בצורה מאוד מובהקת וכולם צריכים בעצם להתקשר מול ההחלטות האלה. ומעניין אותי ככה, שאלה פתוחה, אם בראש הפירמידה הזאת בעצם, אם זה לא היה פירמידה, לא נגיד ככה, אם זה היה משהו יותר כתוב. אני באמת חושבת שזה קשור בעצם. אני חושבת שזה לאו דווקא קשור. יכול להיות שאם היה שם באמת משהו יותר קבוצתי, או היה יותר think tank או משהו כזה, אולי היו רעיונות אחרים. אני פשוט חושבת שזה טיב האוצרות המאוד ספציפית. זה מין האסטרטגיה שהיא בחרה לקחת, ושזה לא משנה במקרה הזה אם זה בן אדם אחד או חמישה אנשים. כן, יכול להיות. כן, אבל יכול, לא, אבל מה שאני אומרת שווה באיזשהו מקום שזה האוצרות שאוצרו את המדינה לפני ארבע שנים, הן פועלות כישות אחת. אני מניחה שיש להן דעות אחרות, אבל באיזשהו מקום שהן פועלות, הן פועלות כאילו זה הם כגוף אחד. במקרה הזה פוליה היא גם גוף אותו. אני חושבת, אני חושבת שזה באמת נתון באמת מה היה קורה אם הם היו פועלות בסיסה הזאת ומה היה קורה. או עם אוצרים אחרים שאני יכולה לחשוב עליהם ומעניין אותי לחשוב מה הם, הם היו פועלות. שאלה טובה, אני גם יודעת, אני גם חושבת שאני מסתכלת עליהם כישות אחת כזאת וישות אחת כזאת. זה השפיע מספר המבקרים בביאנלה? זה פחות מהביאנלה? זה יותר. זה יותר? זה יותר, אז לפעם הראשונה בכל השנים שהביאנלה הייתה פתוחה, זה פתוחה הייתה בחינם. וזה היה גם חלק, זה היה עוד אסטרטגיה ארצותית, זה לא היה אמור להיות. והבינה הייתה מולד בין ספטמבר לנובמבר, וחלק מהרעיון שקם שם בלוי, ולא ציינתי את זה, וטוב שציינתי עכשיו, שההחלטה הייתה לפסר את הזמן של הבינה כדי שיהיה אפשר שהבינה הייתה פתוחה. זה הפעם הראשונה, זה יותר משלום מאות אלף איש, אף פעם לא אמרה, אני יותר מזה. מה את רוצה כן. אני חושבת שהיו הרבה דברים שכבר לפני זה הייתי עושה, זה כבר, את יודעת, איזשהו תהליך של לראות עוצר שאני מאוד מכבדת, ואני מתחיל, יש לי כל מיני שאלות, אולי אני הייתי עושה אחרת, ולומדת תוך כדי העבודה. אני חושבת שהייתי ממחישה הרבה יותר את ה-withdrawal, כאילו, אני לא יודעת איך לבטא את זה באופן מוחשי, אבל הנסיגה הזאת היא לא באה לידי ביטוי, זאת אומרת שמי שבא ונגיד, לא שמע חדשות, אני סתם, כאילו לא היה, לא ידעתי איפה היה, בא כאילו מהדין, כאילו סתם דבולוג בא מזה ובא לראות את הבינאלי. היא הייתה קוראת את זה, את יודעת, באיזשהו מקום, אוקיי, היה משהו, וזה ההקשר שבה הבינאלי קוראת. אני חושבת שהדגש אני הייתה הוא, אם כבר עושים נסיגה, אז הנסיגה היא הפעולה הארצית. כאילו, הדרכה על העבודה של שני מקרים, כאילו, שני מנהלים, זה שהם החליטו להוריד את הדמי כניסה, כמו זו הייתה החלטה,
וגם את העבודה של מרים אקסל, שהם בעצם הכניסו את הרחוב פנימה. עכשיו, זה מכניס את השאלה של סטטוס של ציבור. זאת אומרת, יש את הציבור שבחוץ עושה את המחאה, עשה את המחאה, ואז ברגע שהוא נכנס לחלל של אמנות, אז הוא אמור ללבוש איזה סוג של חליפה, ואת נגיד לזה ככה אולי. והשאלה שלי היא האם הסטטוס עלה את השאלה של הסטטוס של הציבור ביחס למחאה, בתוך ה... כן, בוודאי, אני חושבת שזה היה גם אחד מהשאלות, וגם זה היה אחד מהביקורות שבעצם מי בסוף בא לבקר בבינאלה, והאם זה אנשים שלא היו באים otherwise. זאת אומרת, שאם זה, האם משהו שגם בבחירה הזאת שינה את הקהל, זה נראה שכן, אני עדיין מודה שאני לא יודעת להגיד במספרים או בסטטיסטיקות, ולכן אני גם בחרתי לדבר על הפעולה של אמגן אנד רקסט, כי אני חושבת שזה בדיוק דווקא תגובה מאוד נכונה לסיטואציה. זאת אומרת, יש את הציבור בחוץ, אבל אנחנו פועלים בקונטקסט פנימי יותר ואינטימי. ומה בתוך הקונטקסט האינטימי הזה או הפנימי יותר אנחנו יכולים לעשות, וזה כן להביא את היחסים. זאת אומרת, שזה היחסים שבין מה שקורה בחוץ ומה שקורה פנימי. אז השאלה של הציבורים, זו שאלה שהיא מאוד, מאוד חשובה מלכתחילה. הציבור כקהל מורכב אינדיבידואלי. נכון. זו השאלה. איך בעצם אפשר היה כן להדגיש, חוץ מזה שלוקחים את ה... מורידים את הדמי כניסה, איך אפשר היה לתת איזה המשך לריחות, זאת אומרת, לחמישה? זו שאלה, זה באמת שאלה. זאת אומרת שהאם דרך הפעולות הקטנות שהיו בבינאלה הם אלה שיצרו את הקשר הזה. ועוד פעם, אחת הביקורת הייתה שבאיזשהו מקום קיימים גם ביום של הפתיחה היו עדיין הפגנות, ומישהו מת יום לפני שהפתיחה נפתחה. זאת אומרת שיש כל הזמן את המתח הזה, ואת המקום שלו אפילו על גבול, צורם אפילו. ואני חושבת שכן, מה שניסו עוד פעם, אני כן חוזרת לגג, כי אני חושבת שמה שקרה בגג עם האנשים שהם מאיסטנבול, וזה לא רק האמנים והעוצרים שבאו לכמה שבועות להיות שם, הם כן יצרו שם איזשהו מרחב, בדיוק המרחב הזה שאולי היה צריך לפתח אותו אפילו יותר, בין מה שקורה בחוץ ובין זה שזה עדיין מתרחש בביינאלה ובפלטפורמה המהותית הזאת. כי נשמע שהייתה התייחסות מאוד כאילו של האומנות בחוץ, אבל מה עם מרחב הציבורי בפנים? אני כן חושבת שהאנשים שבאו, בין אם מבקר אמנות, בין אם זה הקהל הרחב או כל קהל שהוא, הקהלים השונים שבאו, הם כן התעסקו, השאלות שאתה מדבר עליהן, איזה ציבור אני, האם אני, כשאני הולך לתערוכה הזאת, מה קורה עכשיו באיסטנבול, מה היחסים שבין האומנות, נגיד בדוגמה הזאת, ובין המרחב של האומנותי לבין המרחב הציבורי, וגם מה התפקיד שלי כסובייקט במקרה הזה במערכת יחסים. אני רוצה להגיד דבר אחרות בעבודה, כי זה מאוד יפה, כלומר, חציות הבנה לתראות על השוויות, גם על התחום צמחי, אבל העבודה שלה מאוד ברור, היא פשוט מציגה את האינטרפקט של האומנות. היא אומרת, כאילו, לכל מקום שאני הולכת, אני הולכת למוזיאון שיקגו, אני רואה את העבודה שלי שם, זה מאומן לידי אותה חברה. זאת אומרת, מבחינתה גם היא דואגת למבינתה, שהיא אומרת שהבן אדם היא רק עוד מקרה אחד. זאת אומרת, שאין שום טעם עכשיו, כאילו, עכשיו אני אקזר, או אנחנו בגלל הזאת, זה הלב של עולם האמנות, או לפחות בסדר גודל כאלה, של בינה, אי אפשר בלי זה. וגם אם אתה אומרים, וגם היה דיון מאוד מעניין אותה, ששאלו אותה, כאילו, האם מתכוון להציג, לא מתכוון להציג, מה העמדה שלך ביחד לזה, האם בעצם העבודות שלך מלבינה את ההשתתפות הזאת, ואז היא אמרה, חשבתי על זה הרבה, והבנתי שהדבר היחיד שאני יכולה לעשות, זה לעשות עבודות כאלה שחושפות את המערכת הזאת ולהציג אותן כמו. זה כאילו מה שאני בתור אומנית חוגה, יכולה להציג. שזה כולה מאוד מחבל, זה מאוד צנוע, וגם יש משהו בכל הגישה של פוליו שהוא היה מאוד מאוד... שהוא כל מיני צנוע, במקום שיגיד, אוקיי, זה מה שאנחנו יכולים לעשות, ולהודות בגבולות של מה שאנחנו יכולים לעשות, וגם מבחינת הביאנל, לא גם מבחינת העבודות, זה
לא היה שם ספקטקל, וזה גם חושב חלק מהחזרה של האנשים שבאים בינארת. כן, היה ממש תנוע, כמה שזה היה גדול, היה כמה תנוע בלסיקה הזאת. אוקיי, זה מה שאני יכולה לעשות. זה מה שאני יכולה לעשות. מצד אחד לגמרי מבינה ומסכימה לגודה, מצד שני יש משהו שכל כך מצנג את זה, שכאילו אומר, האם הגברת הסגרגציה לתחילת בלי להגיד אפרטהייד אומר אפקטיביזם? זה לא בעצם כאילו מנכיח ומנכיח את המעגל הזה, שאנחנו נמשיך לעשות על עודות ביקורתיות, המערכת נמשיך להכיל אותם ולהתעבר בהם, וזה נמשיך להיות במודיעון הקטן שלו, ובחוץ יקרו הדברים הממש מעניינים. זהו, כאילו, נכון. זה בדיוק המקום שלו, אני חושב שאנחנו נמצאים. אבל כן, אבל דווקא אם שקורא עכשיו בוורשה, זה מאוד מעניין, אנחנו תופגים. והם אומרים, אנחנו נמצאים בפולין, אומרים כאילו, לא, אנחנו גם שחקנים שדה. אבל אנחנו לא נסתגל לך לשלול עמדות, אנחנו נעמוד בגן שמול ה-CCA, ואנחנו נקיים את הישיבות שם ונעשה זה. אז הם כאילו מצאו דרך כזאת, שאומנים עושים אקטיביזם, שמין, זה איזשהו הפנה ברגע זה רק אם זה עובד, כי מצאו שם איזה משחק, והאומניה. כן, אני חושבת שהתשובה היא, אולי זה לא עובד, אז צריך עכשיו לעשות את זה אחרות. הנה, יש לזה, אבל יש משהו שגם לחבק את האקטיביזם כאומנות או למסד את זה, זה גם מה שאני לא חושב. לכן פשוט צריך למצוא אסטרטגיות אחרות, חדשות, של הרבה עבודה. זה לא שאלה, אבל זה באמת אולי קצת מחשבה, זה יותר עניין של האומנות שהרצון שלה כל הזמן לנכס דברים. אם זה לנכס דימויים, אם זה לנכס פעולות, אם זה לנכס ולנכס אקטיביסטים, אקטיביזם עובד, הוא עובד מעצמו כפעולה שעובדת ועושה דברים בשטח ומשנה דברים ועושה את הפעולות. יש כאן הרבה יותר רצון של בעיניים בכל אופן, של האומנות לקחת את האקטיביזם ולשים אותו אצלה, כדי שהוא יהיה חלק ממנה. אני לא בטוח שהאקטיביסטים והאנשים שעושים את הפעולות הפוליטיות במרחב הציבורי, באמת צריכים את הביאנלה או צריכים את הפעולות האלה או צריכים את הדבר הזה. ואני לא באמת יודע לאן המחשבה הזאת הולכת, אבל בעקבות כל הדבר הזה, זאת מחשבה שיש לי כרגע. איך, כבר אומנות נכסה דימויים, או נכסה משהו אחר, או ציורים, או לא משנה מה, היום זה מרגיש קצת טרנד להתייחס בעצם לפעולה האקטיביסטית הזאת, ואני לא יודע, זה נראה לי. אוקיי, אין. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.